עוברים עכשיו לבועז גולן בקיסריה, בסוכה של עורך דין שפטל. שלום בועז. אהלן אהלן, מועדים לשמחה, אנחנו כאן בסוכה של עורך דין יורם שפטל. תראו איזה דבר יפה, איזה חג נפלא, זה עם ישראל. לא יכול לצאת מהבית, אבל בחצרות, במרפסות, עם הסוכות. אז אנחנו כאן עם האולפן הפתוח בקיסריה, בחצר של עורך דין יורם שפטל, יחד עם עורך דין כנרת בראשי. בסוכה, זה רואים. בסוכה, קודם כל. רואים, בסוכות, תשבו, שבעת ימים. אבל אני מאוד כועס עליך, בועז. עוד מעט תכעס עליי, רק נצא רגע לפתיח קטן ותירגע עם הכעס. פתיח ואנחנו מיד מתחילים. האולפן הפתוח, יצאנו לדרך כאן חברים, קיסריה. שידרנו מקיסריה השנה? עוד לא. עוד לא, את האולפן הפתוח. אז עכשיו באוויר הפתוח, בסוכה הפתוחה במיוחד, גם תקופת קורונה, אז הכל ככה מעוברר על פי הכללים. אנחנו עם השיחות, עורך דין יורם שפטל שמארח אותנו, שפיזין, אתה יודע. כן, אבל אני מאוד כועס עליך, בועז, ואני אסביר לך בדיוק למה. תראה, היום יום שני של סוכות. האושפיזין שצריך להיות פה בסוכה, זה לא אתה, זה יצחק אבינו. נכון. ואני קבעתי איתו עוד בפסח, מ-7 עד 8, והייתי צריך לבטל. זה כבוד בשבילי. הייתי צריך לבטל. זה כבוד בשבילנו. נטלת לולב היום, ארבעת המינים, הכל? היום, אתמול בערב, וככה עד שביעי של סוכות. הנה הלולב מאחורינו, עם ההדס, עם הערבה. וגם האתרוג, האתרוג הוא על השולחן שם. טוב, זה מעריכים היטב, עורך דין כנרת בראשי, מועדים לשמחה. מיקרופון, כאילו ישמעו, אתה יודע, את המסכות מבלבלות את כולנו בתקופה הזאת. איך עבר עלייך החג? מוזר כזה. אני לא מרגישה חג. אין לי תחושה של חג, אבל הנה, אנחנו פה, ותודה על ההזמנה, יורם. לפחות אתה מרגיש קצת סוכות מעליך. כן, הגיע הזמן, זה גם חשוב. אבל אני חייב לומר, תשמעו, יש איזו אווירה כזאת, בדיוק אמרתי אתמול למישהו שראש השנה, כיפור, לא יכולנו להיות בבתי הכנסת בכיפור, בוודאי שלא, וגם בסוכות, אבל... אבל כל אחד יכול לשבת בסוכה שלו. אבל אני הלכתי בכיפור להתפלל עם 10 חבר'ה, ובדרך... אתה רואה פה תפילה, ופה תפילה, ופה תפילה, ופה תפילה, וסוכות. פתאום גם הרבה יותר, על פי, אנחנו אומרים שהרבה יותר בנו מתמיד, נכנסו לאווירה הזאת. ואני רוצה להזכיר לכם רק, בואו נלך שנה אחורה, פחות משנה. הסיפור של רון חולדאי עם התפילין בתל אביב, וכל הניסיונות לפגוע בחבד, וכמה דברים קרו, ופתאום, שימו לב מה הנגיף הקטן הזה עשה, הכל ככה אני רואה מלמעלה, בום, כולם מדברים על חגים, ועל חרדים, ועל רבנים. ועל לולב, ועל סוכות, ועל יום כיפור וראש שנה, כולם יודעים הכל, וגם כאלה שהלכו להתפלל בבית, פתאום הביאו להם מחזורים, כי עכשיו כולם גם נשארו בבית, אז גם התפללו. יצא מדהים. אני אומר עשרות בשנים, שהראיה הכי מוחלטת לכך שאנחנו מדינה יהודית לא רק בשם, אלא גם בתוכן, זה שעוד מלפני קום המדינה, בדרך למדינה, יש מאבק מתמיד על מה? על דמות השבת בפרהסיה בארץ ישראל. וזה שיח יהודי. זה שיח יהודי. גם אלה שרוצים להרוס את הפרהסיה של השבת, אבל עדיין הם גורמים לכך שיש שיח יהודי מובהק על צביון השבת. וזה דוגמה אחת מני רבות. אכן, בסוכות השנה, תשפ"א, אין צל של ספק שיש יותר סוכות מתמיד. אין צל של ספק. אני לדוגמה, בפעם הראשונה, כל חיי עשיתי יום כיפור בירושלים, כיסא קבוע בבית כנסת. יום כיפור זה יום מאוד מיוחד עבורי, והשנה נאלצתי לעשות אותו בתל אביב, וזה היה לי קשה מאוד, קשה מאוד, ואני מקווה ששנה הבאה, כל פעם שאני מסיימת את יום כיפור, אני אומרת, יו, איזה כיף, יש לי עוד שנה לכיפור, אתה יודע, שלא יבוא כל כך עכשיו מהר. עכשיו אנחנו מצפים. אני מחכה לכיפור הבא, לבית כנסת, לתפילה, לירושלים, לצום הרגיל והימים לניקוי, האלה. לניקוי האישי של כל אחד מאיתנו. ואני, כמה... לעומת זאת, השנה, בפעם הראשונה, אחרי 16 שנים, לא הייתי ביום כיפור במערת המכפלה. 16 שנים רצוף, ו-17 שנים
שבת חיי שרה, אני לא אהיה, 99% שאני גם לא אהיה השנה בשבת חיי שרה, בגלל כן. המגיפה. אגב, יעקב אבינו מוסר לך מועדים לשמחה, ואומר שהוא השפיזן של היום, יצחק לא היום, אז זה בסדר. אבל גם, לקח לו את המקום לכמה דקות, אבל איתנו, בסדר. הוא תמיד איתנו, כולם כן. איתנו. נכון. הנה הם כל השבעה מאחורינו. כן. גם ראיתי באיזה מקום, אני לא זוכר איזה מישהו שכתב, אני חושב שאחד מהחקים, אני לא זוכר מי אמר ש... השנה לא בלי אושפיזין. איך תסביר לו שהוא לא מבין מה זה אושפיזין, אבל בסדר. אז אי אפשר, אי אפשר אושפיזין, הוא ראה את זה כזה אורחים. זה הבאים בתור, קודם כל האבות, בסדר, טוב. חברים, בואו נתחיל קצת עניין היום, כי גם כותבים לנו את הדברים האלה כבר ראיתי, וישר המילה החזקה ביותר שיש בימים האחרונים, זה ההפגנות, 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 ראינו, אנחנו רואים את הטירוף בהבימה. השוטרים עוברים את מה שאנחנו הראינו כאן, באולפן הפתוח, אני זוכר, תכתובות מתוך קבוצות הוואטסאפ והטלגרם שלהם, שבואו נפגע בשוטרים ונגרום לכל העם לסנוע את השוטרים. וזה מה שהם עושים. נכון, זה מה שהם עושים, ואני ליבי ליבי על השוטרים. אתה יודע, זה לא שעכשיו אתה אמור לעצור התפרעויות כשאין מגפה. אתה אמור לעצור התפרעויות כשיש מגפה. יש שם בתוך המפגינים גם אנשים חולים, כאלה שהם יודעים שהם חולים, ויכול להיות שגם כאלה שהם לא יודעים שהם חולים. עכשיו, אני מניחה שרובם לא יודע שהוא חולה, אני לא מניחה שאנשים יצאו ככה בצורה כזאת להפגנות, אבל אותם שוטרים חשופים, ואני לא מצליחה להבין, לדוגמה, הנה אני אומרת לך את זה בכנות, אני חושבת שהשר אוחנה, ביחד עם שר הבריאות, צריכים פשוט מאוד להגן על אותם שוטרים, בדרך כלשהי, אני לא יודעת מה, חליפות, משהו שיגן עליהם מפני ההידבקות, כי בסופו של דבר אנחנו נמצא את עצמנו כאן במצב שבו יהיו לנו הרבה הרבה שוטרים שהם חולים בקורונה. את יודעת כמה צודקת, אני זכורה לי תמונה כשתקפו אותנו. אנרכיסטים ביום שהיינו ביחד. כן, בתוכנית שבוע. שבוע, שבוע בדיוק. וראיתי שם שוטר שאחרי שהוא מתעמת, או תוקפים אותו, הוא הולך רוחץ ידיו בבריכה של הבימה שם. מסכנים, אני אומרת לך. ואז אתה רואה את התמונה הזאת ואתה מבין את הפחד שלהם. תראה, היום אני אתן לך דוגמה מה ציפורי פרסם. ציפורי פרסם שבן הזוג של תמר זנדברג, אורי זקי, נדבק בקורונה מ... כן, כבר שבוע חולה קורונה. כן, הוא חולה קורונה, והוא קיבל אמנם את ההודעה להיכנס לבידוד ביום שבו הוא היה בהפגנה, אבל הוא לא ידע לפני כן שהוא צריך להיכנס לבידוד. עכשיו, תחשוב כמה אנשים הוא נפגש איתם בהפגנה. תחשוב כמה... עכשיו, חס וחלילה לא מייחסת לו שהוא הלך ביודעין והפר בידוד, חלילה וחס. הוא קיבל את ההודעה אחר כך. אבל אני אומרת, תחשוב מה זה שבן אדם כזה הולך, נמצא בהפגנה, מדביק אנשים אחרים, לא בידיעה. ואז אותם אנשים מדביקים אחרים ומתעמתים עם שוטרים. ומה אין ספק שהיו מקרים כאלה. אין ספק. ולכן השופט של בית המשפט העליון בדימוס רובינשטיין הגדיר את ההפגנות הללו כמדגרת קורונה. נכון. ואין שום כינוי וכותרת אחרת שאפשר לתת להפגנות הללו. אגב, כל התכנסות. בראש. כל התכנסות. נכון, נכון, כל בוודאי. כל התכנסות באשר היא. אבל ההתכנסות הפומבית, המטריסה, הנמשכת, שבועות על גבי שבועות של כמה אלפי אנשים, אפילו לא רבע ממה שהתקשורת אומרת, אבל 2,000-3,000 באים כל פעם, אין ספק בעניין הזה, זה מדגרת קורונה איומה ונוראה. לא רק זה. היא נותנת גם תירוץ לכל, לכל מי שלא רוצה להקפיד על ההנחיות, לומר, מה, אני פרייר? שם בית המשפט העליון מתיר להפקרות הזאת להתקיים יום-יום, שעה-שעה? למה בית המשפט העליון? לפני כן מתיר את זה היועץ המשפטי לממשלה באמצעות נורית ליטמן, והיועץ המשפטי לממשלה נותן לזה אישור, ובית המשפט העליון מכשיר את זה. בדיוק. הראש קובע. בסופו של דבר, העניין בא לבית המשפט העליון, דחה שתי עתירות שאת הגשת ואני בשמך, ועוד עתירה שהגישו השכנים, ובית המשפט העליון מאפשר את מדגרת הקורונה הזאת להימשך שוב ושוב. דרך אגב, בית המשפט העליון גם אסר על השב"כ. לא את העתירה של יהודך בעניין ההפגנות, את נכון, העתירה של קרמי בוזגלו. של קרמי בוזגלו. נכון. אנחנו הגשנו עתירה. לא, זה זמנים טובים, יש הרבה עתירות כבר, זה כבר מתחיל להיות שבת. תודה לאל, תודה לאל, באמת. העתירה של קרמי בוזגלו, בשתי עתירות של קרמי בוזגלו, והעתירה של השכנים, וכולם ניתחו, ובית המשפט נתן את תעודת הקשרות. בנימוק לולייני. כן,
ונתן בית המשפט את תעודת הכשרות שלו למדגרת קורונה מתמשכת ונמשכת, כהמשך ישיר לזה שהוא אסר במשך חודש ימים שלם, ואז הייתה התפרצות הגדולה חודש יוני, טוב. על השבק את העיקולים אנחנו שלו. חייבים רגע הפסקה, אבל שמעון שאולי רק נקרא את מה שהוא כותב, אני לא מבין איך לא מגישים בגץ נגד מנדלבליט, הניגוד עניינים בעניין מנויה, תגיש. אבל טוב, אנחנו נדבר על זה, הוא כותב, צריך להגיש כמה שיותר בגצים נגדם, לא משנה מה יהיה. אז זהו שהגשנו. כן, זהו שהגשנו. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אנחנו נצא כאן רגע להפסקה, אנחנו בינתיים ככה נסתכל על הסוכה של עורך דין יורם שפטל, פשוט תענוג להיות כאן בקיסריה בסוכה, בחצר. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן בסוכתו של עורך דין יורם שפטל בקיסריה, בחצר הבית. פשוט תענוג, ויש, ראיתי עוד סוכות לא מעטות בקיסריה. בהחלט, יפה. בהחלט. ואיך אני יודע גם שיש הרבה, כי אני רואה את הענפים של הדקלים. בדיוק, הייתה התנפלות פה בין, על יפה. שכח ביום יומיים שלפני סוכות, ממש התנפלות. לא השארתם מקלות לדגלים השחורים? כן, כן, בעיה. הורדתם להם את הכל, טוב? כמה דברים. קודם כל, אלאור עזריה מבקש למסור מועדים לשמחה, וגם לכל עם ישראל. אז תודה לך, אלאור יקר, לך ולמשפחה. וכותב לנו כאן נפתלי צפתי מרעננה. התיקים של ראש הממשלה נפרמים בהפגנות אלימות יותר. כן, יש קשר בין השניים. כי ככל שהחלום... ליתר דיוק ההזיה, שניתן יהיה להצליח בהפיכה השלטונית של מנדלבליט באמצעות כתב אישום חסר תקדים, שכמותו לא הוגש בשניים משלושת סעיפיו, בשום מקום בעולם, אף פעם, בעולם הדמוקרטי כמובן, ועם כל ציוץ של עד מדינה מסוים, אדון פילבר, התיק אכן, שגם ככה הוא על קראי תרנגולת, הולך ומתרסק, וככל שהוא הולך ומתרסק, הזעם והתסכול של אלה שרצו לקיים כאן הפיכה שלטונית באמצעות העניין הזה, אכן יש קשר בין שני הדברים, לגמרי. אבל אני רוצה גם להגיד פה משהו אחד. מה שמדהים אותי יותר מכל, זה אנחנו מחזיקים בתמליל של, של מנדלבליט ואשכנזי. מנדלבליט להשמיד את הרעיון. מנדלבליט שומע את גבי אשכנזי מדבר על עבירה מסוג פשע ויושב בשקט כפצר, לא כהדיוט במשפטים, אלא כפצר שמבין משפטים טוב מאוד. מקביל למה שהוא עושה בממשלה. זה יושב ושותק, לא מדווח לאף אחד, לא עושה עם זה שום דבר. אחר כך משבש חקירה בדרך כזו או אחרת. אגב, זה כתוב, יש חוות דעת והכל. ובסופו של דבר הולך לראש הממשלה ואומר לו, תקשיב, עצם העובדה שמול של עיתון ניסה להציע לך שוקד ולא לקחת, אבל לא דיווחת, אז אני מגיש נגדך כתב אישום. עכשיו, המוסר הכפול המטורף הזה, אני חושבת שזה מה שצריך לבנימין נתניהו, לראש הממשלה, יש כל כך הרבה ראיות להוכיח שהבן אדם הזה בכלל לא ראוי לחתום על כתב אישום, או להורות על פתיחת חקירה בכלל. כן, אבל השאלה הם התייחסו לראיות. דרך אגב, אין להם אופציה אחרת. יש קטע באותו תמליל שהוא גם לא חסוי, והוא גם לא הזנת סתר. כן. והוא מדבר מפורשות על כך שהרמטכ"ל דאז, שר החוץ למרבה החרפה דהיום, אדון אשכנזי, אומר שבענייני החקירה שמתנהלת כשהוא אחד הנחקרים, הוא נמצא בקשר עם המפכ"ל, ומה אומר מנדלבליט בתגובה? הוא מעודד אותו. הוא מעודד אותו להמשיך. זה חשוב מאוד, הוא אומר. זה חשוב מאוד שתהיה בקשר עם המפכ"ל. ואז יושב עיתונאי בערוץ 13, קוראים לו ברוך קרא, ומצייץ שזה שקר, שזה לא קיים, שזה לא נמצא, ואחר כך כותב את זה גם כן באתר אחר, ואתה מסתכל ואתה אומר, ריבונו של עולם... זה התחילה עם הציוד שלי, נכון? אז את מתכוונת שהוא התחיל... לא, לא, על מה ש... כן, כן, מה שאני ואתה התחלנו. הוא וגליקמן ואברמוביץ' וגיא פלג
נמצאים במערכת יחסים מושחתת באופן קיצוני. אני חושבת שלגבי גיא פלג אתה טוען, לא מאמין, אני לא, אני יודעת להגיד לך שאני לא חושבת שגיא פלג מביא את ה... אבל מה זה, מה מעניינים אותנו? מה קשורים עכשיו פה? הוא לא מביא את זה מהפרקליטות. גיא פלג מקבל הדלפות, ותמורת זה לא מעניין אותנו, לא יודע, לא מעניין. הוא נותן עיתונות טובה למדליפים. חבר'ה, לא מעניין אותנו מה גיא, לא גיא. אגב, יש לך פה משהו אישי שתראי, זה מאוד יפה לראות את הדברים האלה. באפרופו זה, אני חייבת להגיד משהו בעניין כן. הזה, שדיברת על החגים, ועל זה שאנשים באמת שלא נגעו בחגים כל כך הרבה שנים, פתאום בגלל הקורונה ועשו והכל, אז בגלל ההזכרה של אבי זכרונו לברכה, שנפל במלחמת יום כיפור, יצא ביוד ג', זה היה יום חמישי, והוא זכה לכל כך הרבה תפילות והזכרות ברחבי הארץ ואפילו בכותל מצד אנשים, כי אני כתבתי ציוץ קטן, מאחר ואנחנו לא יכולים לעשות הזכרה כמו שצריך, בבית הכנסת שלנו בירושלים, אגב בית הכנסת ברשי, אז ביקשתי כאילו מאנשים שאם הם יכולים שפשוט יגידו מה שצריך בתפילה, ותקשיב, ההיענות הייתה מחממת לב, ואנשים שלחו לי מה שהם עשו, זה היה פשוט... איזה עם זה? מטורף. איזה עם זה? מטורף. אין כמו עם הזה. מטורף לטובה, כן? כן, כן, כן. מטורף לטובה. מטורף במובן החיובי של המילה. כן, כן. כמו שמישהו אומר על גזרות, גזרות טובות, איך גזרות? כמו שכתב יאיר, מטורפים מוכי שיגעון אהבת המולדת. לגמרי. טוב, בואו, אני רוצה מה שקרנרת אמרה קודם, כי שואלים אותי כאן גם אלון, יקבלו את הטענות האלה של ראש הממשלה במשפט? אין להם ברירה. תראה, השופטים... מה זה אין להם ברירה? הם עושים מה שהם רוצים. אין להם ברירה, זה פתוח, זה גלוי, זה חשוף. השופטים נבחרו בפינצטה. מי שהיה צריך לשבת בראש ההרכב זה נשיא בית המשפט המחוזי. אבל הוא איש דתי, איש לאומי. ולכן... מחבש לחצים נוראי, הייתי משלם המון להיות זבוב על הקיר כשהדברים קרו, הופעל עליו, והוא ויתר על זה שלא רק הוא יהיה במשפט, אלא שהוא יהיה אב בית הדין. עכשיו, אני לא מכיר שופט על פני כדור הארץ שהיה מוותר בתירוץ שהמשפט, עוד 3.5 שנים אני פורש. מה? מה הקשר? הרי אומרים שרוצים לעשות את זה 3 פעמים ביום. 3.5 שנים? בגלל זה אתה פורש? אבל... לכן, תראה, יש עוד מסר רמז ברור שהעסק יידחה. למעשה כבר החליטו לדחות אותו. הכיצד? במקור קבעו את תשובת הנאשם לכתב האישום, את תשובת כל הנאשמים לכתב האישום, כולל נתניהו, באותו היום... שהמשך הטיעונים בטענות המקדמיות. עכשיו, מה מטרת טענות המקדמיות? לבטל את כתב האישום. איך יכול להיות שבית המשפט קובע באותו היום תשובה של הנאשמים לכתב האישום וגם טענות מקדמיות? זאת אומרת, הוא החליט כבר מראש בפועל לדחות אותם. אחר זה לא יכול להיות. אין פה אפילו מראית עין. אפילו מראית עיינן, איך אתה קובע טענות מקדמיות ותשובה לכתב האישום באותו היום? אם אתה, זאת אומרת, אתה אומר מראש, הטענות לא התקבלו. נכון. זה, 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 זה באמת... עכשיו, הבעיה המרכזית שלנו במדינה הזו, לאו דווקא של, של ראש הממשלה, כי המשפט של ראש הממשלה זה באמת משפט של הרבה מאוד אנשים פה במדינה. אבל הבעיה היא שזה מוכיח לנו באיזה מערכת אנחנו נמצאים, שגם אם אנחנו רוצים לקבל באיזשהו מקום את הסעד של הצדק, את הסעד של הצדק, שזה המספר אחד, אז אנחנו נגיע למקום שמלכתחילה אנחנו יודעים שאנחנו לא נקבל אותו שם. אז לאן פנינו? אין פנינו, ואנחנו נמצאים במקום שבו הריבון במדינת ישראל זה לא באמת הממשלה, והריבון באמת במדינת ישראל זה בגץ, אז אני לא מבינה על מה הם מוכים. אני לא מצליחה להבין על מה הם מוכים. בגץ הוא שלוחיו, כן. קרי, מה שנשיא המדינה מכנה כנופיית שלטון החוק. מה שנשיא המדינה אמר, אמר בזמנו. אני רק מצטט. נכון, אבל מה שאני לא מצליחה להבין פה, הרי המפגינים, כל מה שהם רוצים זה שבנימין נתניהו ילך. יש להם אפילו עכשיו תיאוריה חדשה, שהוא פשוט יכול ללכת, ותבוא ממשלה חדשה. יבוא ראש ממשלה חדש, לא משנה מי. אבל הם מדברים דמוקרטיה, הם חושבים שהם מדברים דמוקרטיה. נורא, נורא. זה חוות החזירים
תקשיב, נניח וקיבלנו את טענתם, נניח ואמרנו, למה אתם רוצים שראש הממשלה ילך? הרי בכל מצב, כל פעולה ותזוזה הכי קטנה שלו, בגץ מזיז את זה אחורה. אז למה אתם רוצים שראש הממשלה ילך? הרי הריבון הוא לבפועל בית המשפט העליון. אז תהיו רגועים, תשבו בבית, אל תדבקו בקורונה, ותיתנו לבית המשפט העליון להמשיך. כבר נמשיך, כבר נמשיך. אנחנו צריכים פשוט לצאת לעוד הפסקה, בינתיים את רואה עוד כאלה ש... תסתכלי. תענוג. איזה אנשים מקסימים. פשוט מדהים, אנשים מדהימים מה שעשו, ורק עכשיו אולי את מגלה כמה... תודות, אלפי תודות. אלפי לאלפים. אלפי. אלפי תודות לאלפים, פשוט מדהים. חברים, אנחנו נצא לעוד הפסקה קצרה, מחצית התוכנית כבר מאחורינו, מיד נשוב כאן לסוכה של יורם שפטל בקיסריה, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, אנחנו כאן בסוכה של יורם שפטל, מועדים לשמחה, עם ישראל היקר, פשוט תענוג להיות כאן באוויר הפתוח, עם כל הקישוטים, כל מה שקורה כמעט בכל בית בישראל, וגם אצל יהודים ברחבי העולם. אגב, יש לנו כתב בצרפת, ידידיה כהן, כתב 04, שלח לנו תמונה מקריטי, שזה במחוז שם, של ליד פריז, ותמונה של דוכן עם מכירת ארבעת המינים. פשוט לראות את זה שם. תמונה שכל שנה חוזרת על עצמה, וזה פשוט... גם למשפחה שלי יש סוכה בלונדון. אז הנה, כל העולם, זה פשוט תענוג, ובאמת הנגיף הזה עשה עוד תוספת לכל העניין הזה. אני רוצה לשאול אותך, כנרת כותב לנו כאן ירון, על הדברים שאמר עופר שלח. עופר שלח, עופר שלח אמר למקרה למפגינים שחטפו דוחות, אל תשלמו, אנחנו נעזור לכם. בעניין הזה, נעזור לכם בית משפט, שופטים, כל זה, אל תתרגשו. שוחד בחירות. שוחד בחירות, נקודה. שוחד בחירות. אין משהו אחר לומר, הוא משלם כסף לאנשים. לא, הוא לא אומר, אני אשלם, אנחנו נעזור לכם, לא תצטרכו לשלם את זה, דרך בית המשפט. ללכת לבית משפט עולה כסף. ללכת לבית משפט עולה כסף, שוחד בחירות. ולא מעט כסף. מה היה קורה אם נתניהו היה אומר את זה למפגיני ימין? גונן בן יצחק היה הולך והיה מגיש... עופר שלח, אנחנו לא יכולים לצפות לשום דבר טוב פוליטי. עופר שלח הוא מנהיג התנועה להקמת יודנראט בראשות הגברת יזבק ב-72 שעות הראשונות לאחר הבחירות, כאשר היה נדמה לו באופן הזוי שזה אפשרי, עד ששלושה אנשים פוצצו את זה. זה עופר שלח. הוא מציג את עצמו כמי שבא לרפא את חולייה של החברה הישראלית. ואיך הוא ירפא את חולייה של החברה הישראלית? על ידי הקמת יודנראט, שעצם קיומו תלוי באי ביד. מה יהיה איתו בבחירות הבאות? תראה, דרך אגב, יש חדשות טובות. עופר שלח אומר למקורביו, אם אני לא אצליח להקות את לפיד בבחירות המקדימות, או אם לא יהיו בחירות לא מקדימות, יהיו. אני שוקל להקים מפלגה. עוד איש שמאל קיצוני פנאטי, עד כדי כך שהציע להוציא את המילה ציוני מהמילה המחנץ, המחנה הציוני, ראש עיריית תל אביב, גם הוא שוקל להקים מפלגה ולרוץ לבחירות. זאת אומרת, בבחירות הבאות, השמאל ירוץ ב6-7 ראשים, ש3-4 מהם לא יעברו את אחוז החסימה. לא יעברו את אחוז החסימה. הם יתאחדו יחד, כמו שעשו עכשיו מרץ העבודה. ואלה הם חדשות מאוד מאוד מעודדות. תראה, כחול לבן עומד היום על חד ספרתי, פירושו של דבר, שאם בזמן הנראה לעין תהיינה בחירות, הוא בסכנה לא לעבור את אחוז החסימה. מי שמתחיל מ-32 ב-8-9, יכול לגמור מתחת לאחוז החסימה. כן, אבל בוא לא נשכח שגם הליכוד יורד בסקרים, ויורד מאוד משמעותית, כן, יורד ב10 מנדטים. תראי, על כל... כן, אבל מהגוש המנדטים לא נעלמים. על מה זה משנה, אבל כשאתה רואה ש... על כל מושב שהליכוד מפסיד בסקר שקר, וצריך להדגיש, זה סקר שקר... אז אתה לא מקבל את זה גם שכחול לבן הם חד ספרתי. רגע, רגע, רגע. הסקרים תמיד מוטים שמאלה. ואם לפי תרבות הסקר שקר השמאל נמצא בהתרסקות, אז יש מזה רק מסקנה אחת, הוא בהתרסקות יותר גדולה ממה שהסקר שקר מראה. אני לא קונה סקרים, כי אני חושבת שבפועל, בסופו של דבר, אנחנו נמצאים... איזה סקר נתן לליכוד
לפני הבחירות 36 מושבים בכנסת. אני לא יודעת כמה נתנו. אף אחד לא נתן יותר מ-30-31. אף סקר שקר. אוקיי, אבל רגע, יורם, אני רוצה להגיד לך משהו בעניין הזה. כשאני מסתכלת על, על המפה הפוליטית, ואני רואה שימינה והליכוד לא דרים באותו בית, אוקיי, באותו בית אידיאולוגי, אז אני חושבת שיש פה איזשהו פספוס מאוד גדול, וכוח לדברים אחרים. עכשיו, כשאני שומעת באמת איזשהו, אתמול ישבתי בפגושת העיתונות, ואני שומעת שבנט צריך לחבור למרץ, אז זו בדיחה, כי מרץ לא יכול, מרץ וימינה לא יכולים לחבור יחד. זה האשליות של רינה כישלון. לא, זה לא רינה, זה לא הייתה רינה. אגב, זה לא הייתה רינה בשום תנאי. אבל זה סוג אשליות שלה. לא, עזוב את רינה רגע בצד. אבל אני אומרת, באמת, אני אומרת לך באופן מובהק, כשאתה שומע שבנט אומר בקולו, אני לא יישב עם בנימין נתניהו, הוא אמר את זה רק טוב. לפני כמה ימים. אתה מבין שגם בגוש הימני יש בעיה? אז בואו נעשה רגע הפסקה קלה, כי אחרינו, אחרי התוכנית שלנו, מתחילה חגיגה באמת לכל השבוע הזה, בערוץ 20, עוד לא אומרים לי עוד מעט לעבור, עוד מעט אנחנו נעבור לזמר יצחק מאיר, כן, את יכולה להמשיך עוד איזה משפט? אני אומרת, כשאתה רואה את הבעיה הזאת בגוש הימין, הגוש עצמו כגוש, צריך לשבת ולחשוב מה עושים. כי שמענו את אנשים שמסמנים באמת, את האנשים שמחוברים לימינה, באים וקוראים לבנימין נתניהו להגיע לעסקת טיעון, כן עסקת טיעון, לא עסקת טיעון, ועוד כל מיני אמירות כאלה, טוב. שאתה מבין שיש פה איזשהו קשר. אנחנו נרחיב בעניין הזה, זמר יצחק מאיר, שצפוי להופיע היום בקומזיץ הייחודי בבנייני האומה, הפרויקט הנפלא הזה של ערוץ 20, סוכות אונליין ברחבי הארץ, אתם יכולים לצפות באמת באתרים. ובערוץ, והרבה מקומות אחרים. יצחק מאיר, מועדים לשמחה. תגים וזמנים לששון, חג שמח. כיף להיות איתכם, באמת שממש... חבל. כבר אני עם המיקרופון, לא של, של, של ערוץ 20, אבל של הבמה והמופע, שתכף יתחיל שמחת בית השואבה כאן, מירושלים, מבנייני האומה. כן, חבל שלא שרת את מה שאמרת, כי זה נשמע תמיד טוב, הנה. אבל זה ממש תכף יקרה, יודע, אני אעשה ככה חזרה, אם אתם ממש מאחורי הקלעים כאן בבנייני האומה, אז שלום לכם, צופים יקרים של ערוץ 20. תכף אנחנו מגיעים אליכם הביתה, טוב, שמענו כל כך הרבה פעמים בתקופה המאתגרת הזו, אנחנו מגיעים אליכם הביתה, אבל כאן אני מתפלל שבאמת זאת תהיה התחושה, אתם חסרים לנו כאן, כן? לראות את בנייני האומה, את אלפי הכיסאות האדומים, איך אומרים על כיסאות עומדים, יותר נכון לומר, כיסאות אדומים יושבים ריקים בלעדיכם. אבל אני מתפלל שבאמת נצליח בעזרת ערוץ 20, בעזרת פעילי הטכנולוגיה, כן, צריך תחושה של יחד בתקופה המאתגרת הזו. בהחלט, בהחלט. תענוג תמיד לשמוע אותך, יצחק מאיר, גם ביום-יום, היום, בוודאי, תרתי משמע. תודה רבה לך. יהיו מועדים לשמחה, חג שמח. אנחנו כבר ממש בבלנסים אחרונים ככה, עם התופים, הפסנתר, הפקה מאוד מושקעת, וזהו, מחכים להיפגש ממש עוד כמה דקות. בהחלט, יהיה מעניין. תודה רבה. טוב, זה בהמשך למה שאמרנו קודם, ממליץ לכם לעבור ולצפות מיטב האמנים, הזמרים, שמות מדהימים, כן, כמו רק, נתן רזל, באמת, אמנים מהשורה הראשונה שיהיו שם בתוכנית, יש לי קצת דילי עם יצחק מאיר, אבל מי שמכיר את יצחק מאיר בכלל, כל השנה לשמוע דברים שלו ושירים. רק אני מוכרח להעיר על דבר אחד שמוציא אותי לחלוטין מהכלים. שים למה שהיה כתוב פה לפני רגע. סוכות לייף בערוץ 20. עוד פעם מתי עם העברית. סוכות, זה ככה נקרא, ככה אנשים סוכות מבינים. סוכות בשידור ישיר, אנשים מבינים את זה מצוין. אז אחרי השידור נחזיר אותך לכלים. אנשים מבינים את זה מצוין. טוב, הרגע, כן. הרגע היחיד במדינה בערך שלא מחזיק נייד, אני לא יודעת אם הרבה אנשים יודעים את זה, הוא ודוד שלי, שני אנשים שאין להם ניידים. וראש הממשלה. וראש הממשלה, בסדר. ראש הממשלה, אבל כן. אבל בסביבה של ראש הממשלה יש נייד. כשאתה כן. רוצה להשיג את שפטל... הוא בדקה. אני לא הצלחתי. בדקה, הם... אני לא הצלחתי להשיג את יורון. לא, אני מכיר את השיטות. יש לי את השיטות, יש טוב. יש לך ביפר? בואו... לא ביפר, זה אנטיקה. אבל בואו נעבור רגע, באמת, בשתי דקות לפני ההפסקה האחרונה. יריב, ראיתי ששואל אותנו כיצד ישפיע הסיפור עם הקורונה של טראמפ, וואו. כל מה שקורה שם, באמת סיפור מדהים. אתה כאן אמרת לא פעם שהוא עושה שטויות, והוא עושה שטויות, והוא עושה שטויות, והנה הוא חטף. לא רק זה. ככל הנראה, הוא
ורבים ממקורביו הכי קרובים חטפו את הקורונה במופע של הפקרות מהמדרגה הראשונה. זה היה היום שבו הוא הציג את המועמדת שלו לבית המשפט העליון, ויש צילומים, יושבים 150-200 איש, 80-90 אחוז מהם בלי מסכות, במרחקים יותר קרובים מאשר שלושתנו יושבים כאן. עכשיו, יש גם צילומים לפני שהם יצאו למדשאה, מתחבקים, בלי מסכות, לוחצים ידיים, מתנשקים, פשוט לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. יחד עם זאת, אם הוא יחלים בתוך מספר ימים, וכמו שזה בלי עין הרע נראה כרגע שזה מה שהולך לקרות, זה עוד יכול להועיל לו. זה עוד יכול להועיל לו, אתה יודע, תחת סיסמה, כמו שאני התגברתי, ככה אמריקה תתגבר, ואנחנו יוצאים לדרך. בוא נגיד שגם אנחנו צריכים את זה שהוא יתגבר על זה. אבל אנחנו צריכים להפיק לקח מהאירוע השערורייתי, הנורא הזה, שקדם וגם תוך כדי הצגת המועמדות של השופטת לבית המשפט העליון של ארצות הברית. טוב, זה עוד סיפור שעוד התחיל גם בהסכם השלום, שהיינו שם עם המסכות, אבל כבר אנחנו נחזור לנושא של טראמפ, יש עוד שאלות בעניינים האלה, הפסקה קצרה, אנחנו מיד חוזרים כאן לסוכה של עורך דין יורם שפטל בקיסריה, מיד. אולפן הפתוח כאן מהסוכה של עורך דין יורם שפטל, אנחנו כאן חג הסוכות. ראש הממשלה בנימין נתניהו מפרסם ממש לפני כמה זמן סרטון, מוציא מלל לעם ישראל. הוא בין השאר אומר, אני קיימתי היום שיחות גם בנושא הבדיקות המהירות, גם בנושא הכלכלה, גם בנושאים אחרים סביב השעון, עובדים כדי לנצח את הנגיף. עכשיו אומר כך ראש הממשלה, ובואו תשמעו, זה מעניין. עכשיו יש כאלה שכבר אומרים שיש להם אופטימיות זהירה, שהסגר כבר מתחיל לעבוד, לעשות שיתוח על עקומת הגדילה. אני יותר זהיר מהזהירים, כך אומר ראש הממשלה, אני רוצה לחכות לפחות שיעברו 10 ימים. זה אומר שאת ההחלטות על המשך הסגר, אחרי מוצאי שמחת תורה, אנחנו נקבל רק ביום חמישי, בינתיים נתון מחר בקבינט הנתוני היציאה ארוכי הטווח מהקורונה, מעבר משלב לשלב, שמירה על האוכלוסייה המבוגרת, הגדלת הכנסות והגברת המשמעת והאכיפה, זה הרי בנפשנו, אומר ראש הממשלה בנימין נתניהו. אגב, הוא גם אמר את זה מלכתחילה, הוא אמר שההחלטות יתקבלו רק אחרי שמחת תורה. אני רוצה להגיד משהו אחד. אם היה אפשר לקיים באמת הפגנות, ואפשר לקיים לדעתי הפגנות עם שמירת מרחק ומסכות, אתה יודע, אני חושבת שכן, אז אני אומרת, אסור בתכלית האיסור לאסור הפגנות כאלה במדינה דמוקרטית. אבל השימוש הציני שעושים אנשים אנרכיסטים, אנשים מבוגרים, שהם לוקחים אותם ממש כמגן אנושי למחדל הגדול שלהם על הפצת הנגיף, משתמשים ליד הבית שלי יש בית אבות. אתה צריך לראות איך הם באים, לוקחים אותם ברכבים, מוציאים אותם לכיוון הפגנה, את המבוגרים, שאתה יודע שהם בקבוצת סיכון מספר אחד. ואחר כך... ומשלמים להם כסף, אחרת זה לא יכול להיות. תקשיב, ואחר כך הם יגידו שנתניהו נכשל, והמיטות תפוסות, ויש הרבה מאוד קשישים שנפטרו מהקורונה, או שמטופלים קשה ומונשמים, וזה פשוט שערוריה אחת גדולה. זו שערוריה, השימוש במבוגרים, זו השערוריה. מסכן חיים. אתה יודע מה? וזה הזילות והאפסיות הגדולה. אבל זה הרבה יותר חמור ממה שאת מציירת את זה. הולך ומסתבר יותר ויותר, שמטרת המפגינים והרצון של השמאל הוא להקריס את מערכת הבריאות, ליצור מצב כמו שהיה בצפון איטליה, בצרפת, בספרד, ובמידה מסוימת גם בבריטניה ובניו יורק, ואז הם מקווים שקטסטרופה כזאת תביא לסילוקו של נתניהו. הם מפיצים בכוונה, אין באמצעות תעמולה, אין באמצעות מעשים, הם מדגרת קורונה תעמולתית ופיזית. בכוונת מכוון, כדי להביא לקריסת מערכת הבריאות. אתה יודע שמי שאני יודעת... ובאמצעות זה כמובן, לסלק את צנון נפשם נתניהו. לא יקום ולא יהיה. אני... הוא 15 שנה בבלפור, והיד עוד נטויה לשנים רבות אחרות. אני, מי שאני יודעת שנמצא במקומות האלה, או מי שאני יודעת שמפר את כל הסגר הזה,
לא יכול להתקרב אליי. זה חד משמעית, אני אומרת את זה, ואני לא נותנת גם לילדה שלי, ובשכונה שלי יש מספיק אנשים כאלה, ויש לי גם בבניין אחד כזה. אני לא עלה, אתה יודע, אני לא ארד איתו באותו מדרגות. ניר רייזמן כותב, בועז מכפר ורדים יוצאים אוטובוסים מגמלאים שהם משלמים להם כסף ללכת להפגנה. אני לא יודע אם זה נכון או נכון, אבל זה מה שהוא כותב. בחצי שנייה, כי יש לנו דקה לסיום, פחות מדקה. רפי שואל, האם בג"ץ יבטל את הגבלת ההפגנות? לא, במפורש לא, כי הן מעוגנות בחוק. וברגע שהן מעוגנות בחוק, בג"ץ, אם יבטל, הוא צריך לבטל את החוק. יש גיחוך ואז, בשמאלי, מהצד השמאלי שלי. ואז בג"ץ רשמית יחשב כמלך במשפט, הקורונה. במשפט, במשפט. טוב, אני לא חס וחלילה, אני חושב על, על, על הדרך שבה בגץ, בגץ עושה מה שהוא רוצה, יורם יודע את זה. זה נכון. גם אם מדובר בחוק, אבל אני חושבת שבגץ לא ירצה שאדם יהיה על הידיים שלו. נחיה ונראה, נראה מה קורה. תודה, עורך דין יורם שפטל, על האירוח אצלך בסוכה. מכל הלב. תודה, כנרת בראשי. תודה לכם שצפיתם בנו. אנחנו נהיה גם מחר עם האולפן הפתוח, גם מחר מסוכה, לא לדאוג. וזהו, עד כאן. מועדים לשמחה. חגים וזמנים לססון.